חברים, כאן ניתאי ואיתי בעוד סרטון חדש. והיום זה משחק קצת שוני. זה בעצם משחק שאתה צריך לשלט על כל העולם. אם אתם לא יודעים, אני פה שוודיה, כי אין שוודיה. והנה איתי, אני נורווי. נורווגיה. נורווי זה נורווגיה. יש לו את ארלינלנד. סתם, יאללה. אז תקשיבו, איתי ישלח לי בעצם עכשיו טרייד שאני אאשר, תשלח לי. שלח לך. ואני אראה לכם. אתה לוחץ על המדינה בעצם. ככה, לאט אבל. ככה, ועושה ככה. הסכם שלום. אתה בעצם לוחץ על המדינה, לוחץ על הסכם שלום, לוחץ על המדינה, ואתה עושה טרייד. ותאשר. הוא אישר. הוא לא מאשר לי, זה חצפן ראית? אישרתי. הנה הוא שם. ואישרנו, בעצם עכשיו אנחנו נראה צהובים. רגע. לא, אתה צריך לעשות ככה. אני אשלח לך ככה עכשיו. חילוף. יאללה. עכשיו הוא ישלח לי עוד פעם. זה צהוב? בעצם, כן. נראה אצלך צהוב? כן. עכשיו זה יראה אצל שנינו צהובים. ובעצם אנחנו נהיה בהסכם שלום. עדיין לא. רגע. הנה עכשיו. אוקיי, סבבה. ועכשיו צריך לחקור על דברים. זוז. קודם כל תחקרו על טנקים או על חיילים. חיילים. על חיילים וטנקים, זה הכי טוב. זה משחק שלא מתאים לכל אחד. כאילו, זה משחק שצריך הרבה סבלנות. וגם, אולי תיכנסו אליו כמה פעמים ביום, וזה לכמה דקות. כן. כי זה משחק אתה צריך לעשות פה איזה משהו קטן ולעשות פשוט. כן, כבר בונה חיילים. כן. כן, יפה. זה כל סוגי החיילים. יש פה גם מטוסים, יש פה ספינות, יש פה הכל בעצם. מסוקים. ויש פה את כל מדינות העולם. אני אוהב לבנות, קוראים לזה, נבל בייס בכל עיר, כל פעם לפני שאני מתחיל. לא, ארמי בייס. הוא בעצם בונה בסיס של צבא. כדי שנעשה שם חיילים. לא, נבל בייס זה של סירות, אוקיי? אתה עושה בערים שאתה יכול לבנות בהם אנשים. הוא בונה גם כמה זה. אתה עושה בהם ארמי בייס, זה השלבים הראשונים בעצם של המשחק. כבר התחלתי לבנות. אוקיי? כבר התחלתי לבנות כבר כאלה. בסדר. ועכשיו הוא התחיל גם לבנות עוד דברים. אני לא ממליץ לבזבז את כל הכסף במשחק הראשון. יש לי הרבה כסף. כמה יש לך? יש לי הרבה, לא יודע כמה. אבל עכשיו, יש לי לחקור על עוד משהו. מה אתם אומרים? על מה לחקור? אני חושב שנראה לי עדיף על טנקים. או על טנקים או על סירות. אני כבר חוקר על טנקים. אז על... לא, אז על... אני חושב על סירות בעתיד. לא עכשיו. אז על מה עכשיו? אז על טילים נראה לי. לא הבנתי, אין לי מספיק בשביל לכל טיל. אוקיי. נראה לך על זה אולי? על משגר טילים. כן. תבנה אותו יותר שם, את זה. אין לי מספיק. אבל כבר לקחתי. אז חברים, אנחנו נעשה עכשיו בעצם את הדברים האחרונים האלה, הראשוניים של המשחק, ונחזור אליכם עוד מעט. תעשה קאט. חזרנו, ומה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו זה לכבוש מדינות. נכון איתי? אנחנו ננסה לכבוש את דנמרק. אני שולח לשם חיילים לבירה עכשיו. אני שולח לשם... עדיף לשלוח לבירה קודם כל, כי זה מביא לכם יותר דברים, קופסאות ודברים כאלה, כן. אני עכשיו שולח לשם מטוס שיפציץ להם כמו את עזה. יאללה. תקשיבו, אני ממליץ לא לקחת מדינות
בדרום אפריקה, כי יכולה להיות שם מדינה שתשתלט על הכל, אוקיי? רואים את הזה באדום, זה אומר שניתה במלחמה. זה אומר שניתה במלחמה. יש לה גם עוד קצת איש שם, זה כבר איתה יטפל בה. עכשיו כל החיילים שלי הגיעו לשם. זה בעצם מדינה קטנה, קודם כל לוקחים את המדינות הקטנות. ואז את הענקיות, ובסוף אני אקח את איתה סתם. את מי? את איתה סתם. בסוף... לא, תוקף את ג'רמני ואת זה. תיזהרו אבל, כן, שלא לתקוף שתי מדינות, אוקיי? גם אנחנו הולכים להשמיד בסוף את המדינה. אנחנו לא אוהבים מדינות שהן איתנו בגבול. אנחנו הולכים להשמיד את המדינה הזאתי. שנהיה יותר חזקים. פינלנד. יש לי פה מלא חיילים. אני יכול גם לבנות כבר מבייס. לבנות שם בעצם חיילים. אני בונה עכשיו אחרי שאתם בונים את כל הארבי בייס, אתם צריכים גם את כל הנה, אם אתם רואים עכשיו, אני בונה חיילים. זה מה שאני עושה. כן, אחרי שאתם בונים את כל הבסיסים, אתם יכולים לבנות חיילים. אני בעצם ממליץ לבנות הרבה דברים בבירה שלך. כן, שם בעצם יש זה. יהיה את כל הדברים. כן, אבל גם בערים אחרות. שקט! זה אחותי הקטנה. היא מוצפנת. תתעלמו. טוב, אז אתם רואים גם עכשיו אני בונה פה... לא, אין לי פה ארמי בייס. והיום היה סרטון די קצר. אז אחרי זה אני בונה פה טנקים. אז ניפגש בפעם הבאה. כי היום היה סרטון קצר, אז כנראה יעלה עוד סרטון. יכול להיות שיעלה עוד סרטון היום. או מחר. כי אנחנו אחד ליד השני, אתם יודעים. אז יאללה ביי חברים. ביי. ביי.